לצד ההתרגשות של החתונה שמתקרבת, אני יודע שאתם דואגים לזוג. איך הם יוכלו לקנות דירה? איפה הם יגורו? איך הם יסתדרו מבחינה כלכלית? כדי לתת מענה לשאלות האלה ועוד רבות אחרות, אני כאן כדי ללוות וליצור ודאות לתוך הבית והחיים המשותפים שהם בונים יחד. אני נפגש עם הזוג לכל אורך הליווי וזמין עבורם גם אחריו. במהלך הליווי אבדוק את מצבם הכלכלי, מבחינת תוצאות, הכנסות, חסכונות, ביטוחים, פנסיה ועוד. ולצד זה נדבר על השאיפות והחלומות שלהם. כל זה כדי ליצור תוכנית כלכלית ארוכת טווח, שבאמצעותה יוכלו להפוך את החלומות שלהם למציאות. התוכנית הזו תשמש אותם גם עוד 5 ו10 שנים. אנחנו עדיין לא מכירים, אבל אני אגיד לכם שאני יועץ פיננסי שמגיע מעולמות החינוך. איש של אנשים, קשוב ומקצועי. אני יודע שמה שהזוג הצעיר באמת צריך, זו דרך ודאית בנוגע לעתיד שלו, ואני יודע שאתם רוצים לתת לו את הטוב ביותר. אז לפני שאתם רושמים עוד צ'ק לחתונה, תדברו איתי וניצור להם יחד עתיד אחר.